חמישי החדש הולך להיות לכם ערב הערב היא סוף סוף מגיעה והיא הורסת אלביס רוזנטל והאישה המסתורית סדרה חדשה הורסת אז מתחיל הקרב ארז טל שולט משחק חדש מהכספת ארבעה בנים, ארבע בנות כולם הורסים לכולם מי יהיה? המוח אלביס המוח עמוק באדמה חמישי חדש ערב הורסת אתם עומדים לראות סרטים מדהימים ומבצע שלא ראיתם בחיים מבצע קרלו, מלך הסרטים אוספים שישה מכסים של מעדני קרלו או שש סקיות שוקו קרלו ומקבלים כרטיס קולנוע ב-9 שקלים ו-90 בלבד ברשת רבכן ובסינמה סיטי בימים א' עד ה' קרלו, איזה מלך אין רגע משעמם. אורבוקס לייב, פורטל הדור השלישי של אורנג', חוויה בעוצמה שלא הכרת. נשמע מצוין, נשמע אורנג'. פתאום ההורים יעשו הכל כדי שהילדים יאכלו במקדונלדס, כי במקדונלדס הצ'יפס מטוגן בשמן קנולה מיוחד, איכותי כמו שמן זית, ומכיל רק כשליש מכמות השומן הרווי בהשוואה לכל צ'יפס מטוגן אחר. תזונה נבונה במקדונלדס, הכי טעים, יותר בריא. חדש מצבר, מלך החומוס, מלך התחינה, מלך החצלים, המתכונים הסודיים כמו בחומוסיות. הרפתקאות בארנה, הפלגנו בטורנדו, ליטפנו חיות ביערנה, טיפסנו, התנגשנו, השתוללנו, התעייפנו, ואיפה אימא? בקפה. ארנה מציגה, קיץ פרוע לקטנים, קיץ רגוע לגדולים. לתת זה לדעת, שיום אחד אתה גם תקבל. הקיץ הזה לא יפגע בשיער שלך. שמפו מרכך פסיפלורה של קרימה במהדורה מיוחדת לקיץ. מואשרים בויטמין E בתוספת לחות והזנה. הקיץ, השיער שלך ייראה סופר קרימה. מחפשים כלי רכב חדש? קחו בייגל בייגל בדרכים, המשחק הכי טעים שיש. הערב, הקרב מתחיל. המוח, מחכה לכם. אתה לא יכול להרשות לעצמך להתחשב כל הזמן במה עדן תגיד, מה עדן תחשוב. אתה צריך לעשות עכשיו כמה שיותר רעש, ולתפוס לעצמך כמה שיותר פוקוס, ויש יכול להיות פעמים שעדן לא כל כך תאהב את מה שאתה תעשה או מה שאתה תגיד, אבל אתה צריך ללכת...